ג'קי, תפסיק לצלם בניינים יפים. אז שלום לכולם, אנחנו נמצאים כרגע בנחלת בנימין. תתפלו איפה, יש רק נחלת בנימין אחת שהיא נראית ככה, וזה בתל אביב, תל אביב. כן, חזרנו, היינו בקריית אונו, ועכשיו אנחנו בתל אביב שוב פעם. אז דביר רזניק היקר, אלן, אני יודע שאתה צופה בנו, אתה הבטחת שאתה בעצם תצפה בנו כרגע. אנחנו הגענו למחוז חפצנו, אנחנו הגענו לעזרא בטלר. אלן עזרא, אנחנו בדרך אליך, אני אתאר לעצמי שעזרא כרגע אולי רואה אותנו. אז עזרא נמצא כאן, באחת המסעדות בעצם. ובעצם הוא הולך לקבל כרגע חבילה של נוקיה N97. אני אישית חושב שזה כבוד גדול. האמת שזה יותר מרגש להעביר את זה, אבל כבר נגענו בזה. אני חושב שבאמת... נכון שהיא יפה? אני נותן לך זוויות אחרות. אבל בזה שאתה נותן לי זוויות אחרות, אתה לא מבין מה אתה עושה לדמות הלא מוכרת מההפקה. אתה פשוט מריץ אותה כדי שלא יראו אותה. שזה החלק המצחיק. שלום! עזרא בטלר נמצא? דולבית. נכון. קומה שנייה, צריך להיות עזרא בטלר פה. אוקיי, חייב להיות. שלום! יש פה עזרא בטלר? כן. איפה? שלום עזרא! הוא למעלה. שלום. לא הגעת למקום הנכון. רק אם נותנים טיפים, כבר מקבלים תשובות. זה משהו! אוקיי, בוא נעלה למעלה. עכשיו, הדבר הכי מעניין זה שאני עולה הפוך. איזה מזל שאני לא על הכלבים או משהו. כמו הדמות הלא מוכרת מההפקה. שלום! זה נחמד. שלום עזרא. שלום. בתור אחד מהבלוגרים המובילים, באמת, ברשת, אנחנו הגענו אליך, הישר מיורוקו, עם חבילה. תודה. חבילה הזאת יש בה נוקיה N97 החדש. אבל זה עוד לא פה בארץ. זה עוד לא פה בארץ. אז עכשיו הוא הגיע. עכשיו בוא תיכנס איתי. הוא עוד לא הגיע. זאת אומרת, יש לך אפשרות אולי להיות מבין הראשונים בעצם? שמקבלים את הדבר היפה הזה online as it happens. look at it. אוקיי, אתה רואה את זה? יפה. זה לבן? הוא יכול להגיע בלבן, הוא יכול להגיע בשחור. בינתיים. עכשיו, אתה משחק חבילה עוברת, אתה מכיר? כן. אתה שיחקת? מקורות מידע, אגב, אמרו לנו שאתה אמריקאי במקור. ויש את המשחק הזה בארצות הברית? לא, אין. או לא שנייה. אוקיי, איזה משחק אחר אתה מכיר? חבילות? כן, מה ידעו? כאילו, גמד. גמד, אוקיי, גמדים, אני לא מכיר גמדים לחבילות, זה נשמע מעניין. אגב, מי שהעביר אותנו אליך, בחבילה העוברת, מי שפתח את החבילה הקודמת, זה היה דביר רזניק. אני מת על דביר רזניק. הוא גם אמר שהוא מרגיש אליך רגשות נורא נורא עזים. אולי אנחנו אחרי המשדר הזה בעצם אנחנו גם נשתך ביניהם. לך תדע, אבל אני יודע שבעצם דביר הוא נשוי. לא שזה מפריע במדינה הזאת, זה אף פעם לא הפריע, לא עצר אף אחד האמת. אבל זה בסדר. תשמע יקירי, דביר, אגב, אתה גבר, אני יודע, אתה אחד מאיתנו, אתה שלנו. כן, אני לא יודע, בכל אופן. המשחק שלנו חבילה עוברת, אתה פותח אותה פעם אחת, אם אתה מוצא בפנים, נוקיה, N97, החדש, זה שלך. אוקיי? אם לא, שזה גם בסדר, אתה ממשיך להעביר את מה שנקרא את האבוקה, אוקיי? תתכונן. אני הייתי עושה את זה עם השיניים. כן, זה רק חלק אחד. זה עובד נהדר. נהדר. עכשיו אתה עושה... אוקיי, הוא אוכל לי את החבילה. Shit happens. And you know what happens more as well? אני אוהב. Online as it happens. אוקיי? Online as it happens. עכשיו תשמע, יקירי. אני לא אגיד את השם. אתה כבר צופה בזה. צפיתי בזה פעם. פעם? כל פעם. כל פעם כמה? כל פעם. עכשיו תשמע, אני נותן לך, קודם כל, אתה מקבל מאיתנו
חולצה. חולצה. אוקיי. זו חולצה שלנו, של נוקיה. נוקיה עם 97. אנחנו, תשמע, הקטע הזה עם האקסטרה לארג' זה בגלל שאנחנו מודעים לזה שאחרי שאתה גזרת כרגע חבילה מטורפת עם השיניים, אנחנו נותנים לך חודש וחצי במכון ואתה הופך להיות בגרין ג'יינט. אז זה כאילו בקטע של לפרגן לך, אבל אל תדאג, הגברת הלא מוכרת מההפקה תערבי לך עד הבית חולצה בגודל מדיום. שמאלה. איזה שמאל, תגיד לי מה אתה קונדום? מה זה? עכשיו, תקשיב לי. הוא הביא לי, הוא נתן לי עכשיו את החבילה. שנייה, הגברת הלא מוכרת, תחזיק לי את זה. משהו. צריך קצת תועלת. יש לנו רשימה כרגע של כל הבלוגרים המובילים. אתה לא אומר, אתה לא פותח את הפה, אתה רק מראה לי. אנחנו פה. כן? אתה מכיר אותו, אתה עזרה באתי. כן, כן. זה אתה. אוקיי, עכשיו תגיד לי, אתה כתבת בטוויטר, בפייסבוק, וכולם, כתבת כותרת, נא להיכנס לאתר, אני מופיע. אני לא ידעתי מאז שהוא ידע. לא ידעת, לא תוך שנייה, תקדים. אני שם. כאילו, המחשב שלי שם. המחשב שלך, כן, בוא נלך. שנייה. שלום כולם, כרגע הוא קיבל חבילה של משחק שנקרא חבילה עוברת עם נוקיה N97. יש אפשרות שגם אתם אולי תקבלו אם אתם בלוגרים או משהו כזה. תיכנסו לאתר, זה פשוט, זה עובר, בלוגרים מעבירים את אחד לשני, זה נחמד מאוד. אז אתה עכשיו כרגע נכנס לאתר ואתה מודיע לנו. כן, רגע, מה הכתובת של האתר? www. זה קורה אונליין, אונליין as it happens, זה נהדר, אנחנו מאוהבים בעזרה הזה. N97 unboxing, נקודה סיום נקודה היה. כמעט ראו את הרשימה. בסדר? בסדר, אנחנו מאמינים לך שאתה כותב כרגע. עכשיו תודיע לי מי הבחור שאתה זה, רק לעצמי. אל תגיד אף אחד. כולם פה, זה מקום נורא נחמד, כולם פה יושבים עם הלפטופים שלהם, כותבים. אוכלים משהו, נורא נחמד. אוקיי, עזרא נתן לנו את הבלוגר הבא שהולך לקבל כנראה נוקיה N97, יכול להיות? יכול להיות שזה אתה כרגע צופה יקר? שלום כולם, סליחה על ההפרעה. אנחנו ביורוקום מסיימים את השידור, ועזרא. תודה רבה גבר. תודה רבה. ג'קי. ביי!